בין 80-90% מהנשים במגזר הבדואי חוות התעללות ואלימות קשה במהלך חייהן. כך עולה ממחקר שערכה כשנתיים עמותת איתך מעכי, והוצגה היום בוועדה לקידום מעמד האישה, אחמד אבו סויס, על קשר השתיקה בקרב נשות המגזר. הנשים הבדואיות יכולות לרשום הישג קטן אך מצער. הוועדה לקידום מעמד האישה בכנסת דנה הבוקר בנושא האלימות הקשה בתוך המשפחה שחוות הרבה נשים במגזר. זה مش مجرد ادعاء دارت العنف قائمه وما زالت ضد النساء في كافه انواع العنف كان عنف نفسي او جسدي. התעללות בנשים בדואיות היא לא דבר חדש, אך על פי מחקר שנעשה על ידי עמותת איתך מעכי והוצג היום בוועדה, מתברר כ-80% מהבדואיות חוו אלימות קשה, אבל רק 1% מתוכן העיז להגיש תלונה. في خوف وفي انه مثلا النساء ما بيقدر مثلا اذا حكت لها كل شيء عن العنف وبعدين ما بتقدر ترجع على اولادها وجوزها اولادها وجوزها ترجع على ثاني مره على الحياه الجوزيه. הבעיה הקשה ביותר שעולה מהמחקר היא קשר השתיקה. רוב הנשים מקבלות את המצב כמובן מאליו ולא באמת יודעות איך לפעול. חלת סעבה לכתיר כתיר, מה ביחקו לאנה? לאנו בחפו, בחפו יחקו לאנה לאשיע. מה זה נדרבה, בתגול לך דרבני, בס כיף, מה כיף, מה בתחקי. ממנוע תחקי. אולם גם אלו שכן רוצות נתקלות בחסמים שונים. לדוגמה בתחנת העיירות, אין ולו חוקרת דוברת ערבית אחת. מזעזע לגלות שמי שמתרגם שם איזשהו גבר אחד מבוגר שלא ממש מעודד את הנשים לבוא, וגם ככה זה קשה להציג את הבעיה. גם המשטרה, גם החוק לא יעשו את העבודה שלהם כמו שצריך מול החוקים של הבדואי, שזה הכי קשה להתערב בזה. בעיית האלימות במגזר היא עניין של מסורת, שבן רואה את אביו מכה את אמו, וקשר השתיקה כה חזק, מי יגיד לו שככה אסור להתנהג? החברה הערבית בנגב היא נורמטיבית לגמרי, ואני חושב שיש כאן פרובוקציות, יש כאן ניפוח לעניין יתר על המידה.